טוב, אז מה ככה, כאן בתוצאה חדש חדש, ואני הולך לעשות גר מאוד מיוחד. אני הולך לעשות גר שצ'אט GPT נותן לי אתגר. ויאללה, בוא נעבור. ויאללה, עברנו, יאללה, עכשיו נכתוב לו. ויאללה חברים, נחזור עכשיו ותדעו את האתגר. טוב, וחזרנו חברים, וצ'אט GPT נתן לי אתגר שהוא הולך לעבוד ככה. כל פעם, אני הולך לקחת נשק. כל פעם, לדוגמה אם אני ארצה לקחת נשק אחר, אני צריך לזרוק את הנשק ישן, לא? כל המשחקים יותר להשתמש רק בנשק אחד. וכל פעם שאני רוצה להחליף, אני צריך לקחת. טוב, ויאללה, בואו נתחיל. וחזרנו, וכמו שאתם אני רוצה לראות פה. חברים, כמובן שרק נשקים. פעילים, מובילית, דברים כאלה לא נחשבים. זה לי מותר. ויאללה, נתראה בנחיתה. וחזרנו, וכמו שאתם רואים, אין לי נשק. הנה, זה הנשק בינתיים שלי. ניקח רק שוטגן. קצת ועשיתי שאני בשוטגן זה. אני חושב שאני אחליף ליער. חייב לשים לי. יאללה חברים. יאללה חברים, בוא נלך לאקשן. טוב, זה הנשק שלי בינתיים חברים. זה אחלה רס"ר. הבנתי טוב. וואלה. יודעים מה חברים, יש לי לוץ טוב לאתגר הזה, יאללה בוא נתקוף. טוב חברים, נתראה כבר אני יותר קרוב. חברים, יש לי כאן מישהו? לא. מת. בונה. חברים, זה מסוכן. חברים, במידה זו, מאוד באמת לשאול אתכם, האם הייתם רוצים שנתחיל סדרת רובלף? אם הייתם רוצים, אז תנו לייק, תנו סאב, ובואו ננסה חברים להגיע טופים 5 לייקים. 5 לייקים ואני עושה סדרה. בסדר? סיכמנו. טוב, וחברים, עד שכמה שומע זה יאללה. חברים, חזרנו והורים עליי, והחלטתי להישאר עם הרססן, אבל מה שזה די חכם. טוב, זה היה לגמרי בוט, זה לא כזה בכלל פיקקס. חברים, מה שאמרתי עד שיקרה מה שאמרנו זה היה ביי. חברים, חזרנו ויש כאן מה? ראיתי אני חושב שהחכם זה להתרחק ממנו, כי הוא באמת גם כיף נצ'ר לי קרקע. בוא ניתן להם להילחם. כן, זה לא חכם בעל חברים. בסדר, אבל אני חייב לברוח. חברים, עכשיו בואו נחזור לקרב הזה. כן, עשיתי פה איזשהו קאט קטן של לילי.
יאללה חברים, בוא נראה רכבת. טוב חברים, עד שכמה זמן הזה, יאללה. לא משנה חברים, עכשיו הוא נעשה סטום. יאללה, זה אימבו דפק לי. כן, תקחתי מקום בטוח. חברים, כמו שאמרתי, יאללה ביי. חברים! מה לעזאזל קורה פה? אני לא מבין. יופי, עזבו אותי. איזה מזל. אני חושב שאני אקח את החרבות ואני הולך לפרוץ את המיטה. יאללה, בוא נשים את הביגרק. יאללה. מדקית זריז. אני יודעת חברים. יופי, אני אקח את היער. שוק אויבים. עושים גמלים. רכב. יאללה, אנחנו הולכים לצאת מפה מהזון חברים. לא! לזרוק שוקווייב. לשים! הולי שיט חברים, ממש חוואנה. או לא. לברוח. ביי. חברים, עד שכמה שמן. יאללה ביי. חברים, חזרנו. ופשוט מישהו פה. בטח. ביי. שמץ צפור. אבל הכי כדאי לי נראה לי עכשיו זה להתרחק מהקרב הזה. ביי. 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 פליז אתה, עזוב אותי.
די, עכשיו כבר טוב אחריי. לא, יופי, עזבתי. חברים, עד שכמה שומעים אז יאללה, ביי. חברים, כאן ניקר. לא משנה, יש כאן עוד אחד. ובינתיים. לא! שיט, אין לי פניות! שיט! חברים! איזה מזליסט אני. יאללה, בוא נשים את המדקיט הזה. טוב, אני כמו שרואים אני פול. ויאללה, בוא נחזור למשחק. חברים, וחזרנו. יאללה, אני רק עם אחר. חברים, הם נצח את זה, כולם נרשום לרוץ. ג'י וחברים, יאללה, אני מצטער כי זרקתי את זה ושתמשת בחרב. יאללה חברים, כמו שהסכמנו, כולם נרשמים לרוץ. אני יודע שאמרתי את זה רק בכמה שניות אחרות, אבל זה באמת מאוד יעזור לי. וסוף סוף הבאתי ווין, ויאללה ביי.